בשנה שעברה יצאו לרחובות אלפי צעירים ישראלים בני העדה האתיופית ודרשו לשים קץ לאלימות המשטרתית ולאפליה הממסדית נגדם. למרבה הצער, הממשלה לא נקטה צעדים להפסקת ההתנכלויות והמעשים הגזענים כלפיהם. כשהמחאה במאי יצאה, ההוראה שהתקבלה במשטרה זה תנהגו בהם כמזרח ירושלים, תשברו אותם, להכניע אותם. זה מוצגים שהשתמשו בהם הבכירים של הממשלה, הבכירים שבמשטרה. איך אני אתן אמון במשטרת ישראל? מחלקה לחקירות שוטרים סגרה מחוסר עניין לציבור את תיק החקירה שעסק בנסיבות מותו של יוסף סלמסה, שנראה כתוצאה מאלימות משטרתית. משפחה טוענת שבנם נרצח על ידי השוטרים. קבוצת אמהות אמיצות החליטה להיאבק לצד בניהן ולשים סוף למצב שבו אמא אתיופית מפחדת שבנה יצא בלילה מהבית, מהחשש שהוא יעצר או יוכה על ידי השוטרים. אם הילד שלי מפחד להסתובב בתלפיות, אז זה נורא, וזה חבל, וזה אפליה, כי החברים שלו, הלבנים, יוצאים חופשי. אנחנו כאן כדי להגיד לילדים, אנחנו לצדכם, אנחנו כאן כדי להגיד לממשלה, תתעוררו, תתקנו את עצמכם, תוקיעו את הגזענות מתוך הלבבות שלכם, ומתוך המדיניות שלכם. אנת זאת אור הרגזה יולדש אנת יענה לי שתלה. סתני ג'ו המדיר סיגב הידרס נו מתעל עושי עליש. הממשלה לא באמת מתכוונת להעמיד לדין שום שוטר. והדרך שבה אנחנו צריכים ויכולים לדחוף את הממשלה לנקוט בצעדים זה דרך הקמה של אספות הסברה בכל שכונה, בכל עיר. אנת נתנקר לג'ושעצ'ין. נאותה, אני אמלם מן ימותו תנהולם, אסבדיקן, יאונותו נאותן,